בני, זה נמשך, המסע הנחמד הזה. אין סיבה שלא. אמרתי לכם, חבורה כזאת של שחקנים, אין סיבה שלא. ידעתי לאן הגעתי. זה חבורה של שחקנים מצוינת, עם הרבה כישרון, עם איכות. מועדון גדול, מועדון שמגדל ומטפח הרבה שחקנים מגיל 10. והם בעצם מחיים וגדלים, והם מגיעים לנוער והם נהיים מצוינים, והם עומדים לדפוק בדלת של הקבוצה הבוגרת. בסוף, בסוף, מישהו צריך לבעוט על השער, הנה זה בא! 3-2 למכבי חיפה! והמהפך מושלם! אתה 9 מחזורים במכבי חיפה, כבר סיפרו לך מה זה משחק נגד מכבי תל אביב עבור מכבי חיפה? תגיד לי, למה זה מקבלים 4-5 נקודות על המשחק הזה, יותר מקבוצה אחרת? תראה, לא צריכים להגיד לי, כי בתור נתניהתי לשעבר, גם אהבתי לנצח את מכבי תל אביב. זה היה מועדון שתמיד השאיפה שלי לנצח את המשחק. אני בטוח שגם השחקנים שלי יודעים מה זה משחק מול מכבי תל אביב, ובפרט האוהדים של מכבי חיפה, מה זה בשבילם לנצח את מכבי תל אביב. אבל עוד פעם אני אומר, אנחנו קבוצה חזקה וטובה, ואנחנו באים לכל מגרש בשביל לנצח את המשחק. מאור, שבת, מכבי תל אביב, בחוץ, בנס ציונה. קודם כל, איך זה מרגיש? מרגיש כמו משחק גדול לפנינו, אתה יודע, כמו תמיד. חינכו אותנו, מכבי תל אביב זה המפגש הכי גדול שיכול להיות למכבי חיפה, לא משנה באיזה גיל ובאיזה קבוצה אתה נמצא בטווח גילאים. אנחנו באים תמיד לנצח ואנחנו רוצים להמשיך את היכולת הנהדרת שלנו במשחקים האחרונים, ובאים לעשות את העבודה שלנו כמו תמיד. It's a very big game, and this is the game I was waiting for, and this is the time. And I believe Maccabi Haifa, now we have a good team, and I believe the boys, we have a good spirit. We need to win every game. We don't need to draw or maybe lose any game. We're supposed to win this game so that we can be the top.